מי שידע ללמוד את המערכת שסביבו, יש כאלה גם כן, יושבים בשולחן שבת, זה בעלי תשובה כאלה, יש להם ג'ננות. שקט. לא לזוז. לא לדבר. הלו, תגיד לי מה שולחן שבת זה גיסטה פה. הילד הזה ישנא את השבת, ידע לך. שערר. הוא קם מהשולחן, הלך לשחק, עזוב אותו. עזוב אותו. אתה יכול לקרוא לו, להגיד, בוא בוא. אתה רוצה ביסלי? אפשר, איך אמרת את המילה? ביסלי, הוא ניצב לידך. תגיד דבר תורה. בום. אתה רואה אותו שולף. בוא תשאיר איתי שתי שירים וזה שלך. זה עובד. חבר'ה, אנחנו צריכים לדעת לשחד. יצר, אישה וקטן, שמאל דוחה, ימין מקרב את זה, דברים מחויבי מציאות. אבל אדם שכל הזמן הוא בדינים ובקפדות, וכל החיים שלו איך להגיד לילד איפה הוא לא בסדר, ואיפה הוא טעה, ואיפה הוא זה, ולמה תסתה ככה, ושב. ואל תשים רגליים על הספה, אל תזוז. למה תגעת? אל תיגע. הוא יחפש ברגע הראשון את הפתח הראשון איך לברוח מהבית הזה, תדע לך. ובחוץ מחכים לו, אוהו, אחלה חבר'ה, כולם קוראים לו אחי, אחי, מה העניינים אחי, מה העניינים אחותי, אחותי, אחי, דודי, סבי, שמה כולם אחים. ואח לצרה יוולד, והם יושבים על הברזלים, ובני ברזילה יגיל עדי. עושים עיגולים, ואחריתם יהיה שורנו. עכשיו לך תוציא אותו משם, נראה אותך. ומה הכי מצחיק אותי? יש הורים שבר מיני הלד שלהם כבר התרחק כל כך, שהוא בכלל לא יודע מה זה תפילין. אבא מתחנן שהבן רק יניח תפילין ויוריד. אני אשאל אותך שאלה, תגיד לי, פעם שהבן שלך רק יניח תפילין, לא רק יניח תפילין, גם יתפלל, וזלזלת בזה. היום אתה מתחנן שרק יניח תפילין שתי דקות ויוריד, רק יצא קריאת שמע, אפילו רק עד בשעריך הראשון, אתה תהיה כמוצא שלן רב. למה אז לא הרחת את זה? כי זה הבן נמצא. הלו, הבן שלך מניח תפילין כל יום? נשק את האדמה. הבן שלך מברך אשר יצא? בואי נה, הבן שלך אדמור. בואי נה, בדור הזה הבן שלך אדמור. אתם לא מבינים על מה אני מדבר. הדור הזה לא פשוט. ואם הבן שלך יושב ולומד תורה, זה מלאך השם. אנחנו צריכים לדעת. אנחנו תמיד מסתכלים לפסגה על גדולי דור ומשווים את זה לבן שלנו. איפה הוא? אה...